מה קוראים? כאן אוריאל בעוד סרטון אדיר של ברולסטארס. והם אנחנו בטורניר היוטיוברים הגדול, לא נראה לי כזה הגדול, אבל הם כמעט גדול, כמעט גדול של ישראל. ופה אני עם נונונין, טורבו, דוד שלי פותח ערוץ, ואני כמובן, של הדברים שחשובים לנו, נו לייק, נו סאב ופעמון עכשיו, שתדעו גם הם מצלמים עכשיו סרטון, אז כדאי לכם להירשם לערוץ של שניהם גם. תרשמו פשוט, תכתבו נונונין או טורבו, ואז תרשמו לערוץ שלהם, אוקיי? אז יופי, אני בדוק רב נגד נונונין, יופי. איזה איזה! לא, אני לא... נגד טורבו. לא! שיט! איזה בסה! טוב, אבל לפחות הצלחנו. רגע, אני כבר חוזר לכם. חזרנו לכם, חברי יובי, תודה לאל, חזרנו. רדי. רדי. סיימו רדי. טוב, אני ארזור לכם שהם סיימו רדי. אוקיי, חברים, חזרנו לכם והם... ואני משחקון. אני משחק כאילו, לא משחקון כאילו. יש, אף אחד לא נולד לידי. פו. זה מזל שלי. מזל הכי טוב שהיה ביקום כולו. של ישראל. גם של ישראל. ראיתי עכשיו מישהו... אך, לא הבנתי. חשבתי שזה שלי. היי, שלי! אני שלי. אתה מן חמש. נונונין וטורבו הם, הם דודים שלי, כאילו... מן חמש. כאילו דוד שלי. טוב, אבל... ביוטיוב קוראים לו טורבו. ואשכרה שלושתנו עכשיו מעל... באמת הסרטון. ג'י ג'י, הוא עומד להרוג אותי. ג'י ג'י, אני יכול למות ממנו. ג'י ג'י, ג'י ג'י! אומייגאד, חבר'ה! זה אדיר! אני אכתוב להם בצ'אט. ג'י ג'י לאורי אל. ג'י ג'י! גם אתם תכתבו עכשיו ג'י ג'י בתגובות. אם בכלל יהיה תגובות. נו, שימו רדי! ג'י ג'י! נחזור להם נו רדי. כן, נחזור לכם שנתחיל משחק. הוא עבר... נשבע לכם שעבר חצי שעה. נשבע. באימא שלי. אוקיי, נחזור לכם. אין לי כוח אליהם. אוקיי, נחברים, התחלנו משחק. שיט, אני לא... נו, נו, נו. ביי ביי. זה הדבר הכי מה... ידעתי שהוא הגיע... שהוא הגיע מפה. ג'י ג'י, אני נגדו. ביי ביי, אני הולך לעשות קצת פיור אפסט. אני קורא לזה פיור אפסט. לוגן! אתה עם בחיית זופי! הלו! לא, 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 אני לא מוכן. נכתוב להם את זה. רגע, אני כבר חוזר. אני כבר חוזר לכם. חזרתי לכם ואני אחזור אליכם שהם ישימו רדי. תוך שנייה הם שמו רדי.
שלו ליד מישהו. סוף סוף. וואי, תמיד מן חמש, כאילו טורבו, הורג אותי. אבל השמות האמיתיים שלהם זה לא טורבו, נו נו נו. אם אתם יודעים אנגלית, תקראו מה כתוב פה. 3, 2, 1. זהו. אם אתם יודעים אנגלית. הנה, 3, 2, 1. יש, יש. אני מולטי! יוש! ג'י ג'י! אני מטורף! למה הם עשו קרב? בוא נכתוב להם ג'י ג'י! למה עשיתם קרב? יאללה, כולם רדי. אוקיי, התחלנו משחק. אני שונא! תוך שנייה, מה? מה? אתה צוחק עליי, אחי? זה לא הוא. אוקיי, זה כן. הוא איזה סתום. נו באמת. גם כן אתה בא לי עם השטויות שלך. למה אתה אוסף תיבות? אתה יודע שאתה בסכנת הכחדה. יש, אני עם אולטי. אני עם אולטי פזור, פתוח, באוויר עם הרוח. כולם ג'י ג'י. איפה אתה? נו, בוא לקסח אותך כבר. נו, גם כן. יש 3 תיבות קניות. אף אחד לא מכר אותם. יש. יופי, גם שם ראיתי טיפה. וואלה, זכיתי. זכיתי בלוטו, זכיתי. אני מת. אוי, אני נשמעתי. אוי לא, אם הוא ראה אותי. אם הוא ראה אותי, זה הסוף. טוב, הוא ראה אותי. לא ספק. ג'י ג'י! אני מטורף, אחי! אשכרה! ג'י ג'י בפעם ה-300. ג'י ג'י בפעם ה-3,000. אחי, זה מטורף. איך אני כזה תותח? אשכרה. יואו. יואו, אחי. התחלנו משחק תמים. משחק תמים, קטנטון. עם קצת פליצות. לא לדאוג. אתה לא תרביץ לי! יופי, בואי, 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 בואי. מה, מה, מה? לא, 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 בבקשה, לא! אוי, לא. סליחה? אוי. פשוט, לא מאמין. אני אחזור לכם. אוקיי, נראה לי שמן חמש ניצח. כן, מן חמש ניצח. טוב, אז כאן נגמר כל הסרטון. מקווה מאוד שאני אתן כאן אוריאל בעוד סרטון אדיר. יאללה, ביי.